שלנו התמונות מטורקיה ומסוריה מזכירות שגם בישראל קיים חשש אמיתי מפני רעידת אדמה הרסנית. כך על פי דוח מבקר המדינה שפורסם רק ביולי 2022, כמעט 5,000 מבנים ברחבי הארץ הוגדרו מסוכנים ועלולים לקרוס על יושביהן, בהם למעלה מ-600,000 יחידות דיור שככל הנראה אינן עומדות בתקן של רעידת אדמה. איתנו באולפן רוני מזרחי, נשיא לשכת הקבלנים ויושב ראש מזרחי ובניו, שלום. שלום, שלום. אז אנחנו רואים את התמונות של מה שקורה בטורקיה, והחשש האמיתי הוא מה צפוי לקרות אם חלילה תקרה גם כאן אצלנו רעידת אדמה מהסוג הזה. תראי, רעידת אדמה תהיה ב-100%. השאלה היא מתי, באיזה שעה, ומה העוצמה שלה. המתבקש שפה באמת יקפלו שרוולים ויתחילו להתגייס לטפל בעניין. כל דבר במדינה שלנו נעשה בצורה של חפיף, ובעצם אנחנו תמיד אלופים בלפתור בעיות, אבל אין לנו את המודעות לטפל לפני שהבעיה נוצרה. הרי בוודאי ובוודאי שתהיה פה רעידת אדמה, אבל... מה שקורה היום בטורקיה, אם תסתכלו ביחס לישראל, ישראל היא בסך הכל שלושה אחוז מהשטח של טורקיה, משמע כשפה תהיה רעידת אדמה, תהיה מאה אחוז פגיעה, לא מה שקורה היום בטורקיה, בערים ובאזורים מסוימים. זאת אומרת, אנחנו מהשבר הסור-אפריקני נמצאים בסך הכל שמונים קילומטר, משמע מאה אחוז ממדינת ישראל, כולל אילת והנגב, יהיו תחת רעידת אדמה. עוצמה כזאת של רעידת אדמה, 7.8, תשכיב פה על הרצפה לא פחות מ-600 עד מיליון יחידות דיור. וואו. לא פחות מ... עכשיו, אם זה יהיה בעוצמה של 7-8, אנחנו נראה פה מאות אלפי הרוגים ופצועים. מה שראינו בטורקיה יהיה תקדימון למה שיקרה לנו במדינה, לא שאני מאחל, זה המצב, זאת העובדה, ופה אנחנו צריכים לטפל. ולכן, יפה שיעשו היום כבר מ... מה שיש לנו, קרן העושר של הגז, יתחילו כבר לטפל בנושא מבנים ציבוריים, בנושא גשרים, ובוודאי ובוודאי בבתי מגורים. בואו ניקח בחשבון שכל אזור הסיכון שלאורך השבר הסורי-אפריקני אינו מוגן בכלל. יש בישראל כ-2.8 מיליון יחידות דיור, רק, רק, רק כ 800 אלף יחידות מוגנות. כל היתרה, כשני מיליון יחידות דיור, אין להם גישה לא לממ"ד ולא למקלט, שאפשר להגיע אליו תוך 15 או 30 שניות. כן, אבל בואו בוא נדבר על, על המבנים שנבנו לפני 1980, שאלו מבנים שאנחנו יודעים... שמחויבים בחיזוק, נכון? למדינה יש בכלל יכולת להשתלט על כל אותם מבנים? בוודאי ובוודאי. קודם כל זה צריך לצאת תהליך של הוראת שעה. לא ייתכן שתהליך של תמ"א 38 לוקח בין 10 ל-15 שנה עד שמוציאים פרויקט לבנייה. זה צריך להיות בהוראת שעה, תוך שישה חודשים להכריז איזה בניינים מסוכנים, לתת להם אה, זמן תוך שישה חודשים להתכונן לפינוי הבתים. להריסה ובנייה מחדש ביחס לפחות של 1 ל-4 באזור מרכז ובאזור הפריפריה, כדי שתהיה כדאיות כלכלית, צריך להיות ביחס 1 ל-10, 1 ל-20. נכון להיום אין כדאיות כלכלית באזורי הפריפריה, נכון? נכון, ולכן צריך ליצור את הכדאיות הכלכלית, כי שום דבר שהוא לא כלכלי לא יעבור את הבנקים שמממנים את ההוצאה הזאת, אלא אם זה יבוא במימון בנקאי. יש לזכור שבמדינת ישראל, יש בקופת בנק ישראל 230 מיליארד דולר. אנחנו אחת המדינות... העשירות בעולם, אבל מחזיקים את הכסף בקמצנות צמוד לחזה, והכסף הזה לא חוזר לציבור. אני אתן דוגמה, בשנה האחרונה מדינת ישראל גבתה מענף הנדל"ן 65 מיליארד ש"ח. מתבקש היה שלפחות 40-50 מיליארד יחזרו. כמובן. לפשטיות לכבישים, לחיזוקים. לא נעשה כלום. אם במדינת ישראל יש 70 גשרים שהוחלט והוכרזו כמסוכנים, ותוקנו רק שלושה. תסתכלו על החוסר אכפתיות, האטימות המוחלטת של המערכת הזאת. אני אתן לך סתם דוגמה קטנה. אני מבקש לאיזשהו בית בסביון, בוועדה אפק, היתר בנייה לממ"ד, לא צריך היתר בנייה, אבל בגלל שביקשתי כמה מטרים נוספים, אני עובד שנתיים לקבל היתר לממ"ד, שנתיים. כשממ"ד על פי חוק פתור. לא יאמן, אבל למה? בואו ננסה להבין, רוני, למה? בירוקרטיה ורשעות. של עובדי הציבור, חוסר אכפתיות, חוסר פרגון, את יודעת מה? במידה מסוימת התנכלות ורוע לב. הרי אטימות כזאת של המערכת... אתה אומר דברים מאוד קשים. אני אומר תמיד דברים קשים, כי אני נוגע באמת ואני לא מפחד ממנה. המערכת היום שמטפלת בהיתרי בנייה היא מרושעת, היא קרירת לב. והיא מתנהלת בהתנכלות לציבור. לא יכול להיות שתמ"א 38 ייקח בין 10 ל-15 שנה היתר בנייה שלוש-ארבע שנים, ולכן נדרשת הוראת שעה, וצריך לעשות את זה בהוראה שתונחת מלמעלה, I... לתת שוועדה מקומית שלא דנה בתיק 30 יום, התוכנית מאושרת אוטומטית. ולכן genial. אנחנו צריכים לטפל. בואי תיקחי בחשבון ששני שליש מהבניינים במדינת ישראל לא ממוגנים. הרי חוץ מרעידות אדמה יש את החברים שלנו מהחיזבאללה בצפון. החבר'ה שלנו מהחמאש, הם לא מרחמים עלינו, כן. ופה כשיהיה אסון, איך הטילים של, של, איראן, של איראן שמגיעים ללבנון, וחס וחלילה יגיעו, זה ראש נפץ של 500 קילו. אנחנו זה לא חשופים ה... מכל החזיתות. ולכן, כדאי שבמדינה הזאת לא נשכח מזה כבר מחר בבוקר, כי אנחנו חיים פה מחדשות לחדשות. כן, ונוטים לשכוח מהר. פה צריכה לתת מה... התערבות מיידית. של משרד השיכון, משרד האוצר וראש הממשלה. זה לא נושא פחות חשוב מלפגוש את נשיא צרפת באליזה, אלא פה יפה שעה אחת קודם ועכשיו ומיד, ולא לתת לעניין לרדת מסדר היום, להכריז על מבצע לאומי רציני של פינוי של כמיליון יחידות דיור בתוך שלוש שנים, כן. ולתת פה לבנות... פי ארבע, פי חמש. אני חושב שגברת זילבר, מהמינהל התכנון, צריך להעמיד אותה למשפט על אשמה שלה. אווה, סיכון וגרימת סיכון ומוות ברשלנות. למה? אווה, טוב. התמ"א 38, שהיא הייתה הפתרון לנושא הטילים ורעידות אדמה, לא יכול להיות שבאבחה אחת יורידו ויפסיקו אותה, עד שאחרי 15 שנה הגענו כבר למסלול שייצר כמעט 20 אלף יחידות דיור מוגנות, טובות, כן. נכונות, באזורי ביקוש, באזור מרכז. וכשתבוא רעידת אדמה, היא לא תסתכל דרומה וצפונה. כמובן. רוני, אני חושבת שהנקודה ברורה. ואנחנו במרכז הקרובים ביותר לאזור השבר הסורי-אפריקני, ויש שבר נוסף, שבר יגור בקו חיפה, שאותו גם לא נשכח, והוא יצטרף בחס וחלילה של רעידת אדמה. ושאלוהים נכבד, יהיה אית נסיים, תודה רבה. אמן ואמן.